אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. היום אני הולכת לעשות לכם סרטון שאני די מפחדת לעשות לכם אותו. לפני שנתחיל את הסרטון, אני אשמח אם תירשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון. אני מאתגרת אתכם שננסה להגיע ל-6,000 לייקים, ואל תשכחו לכתוב לי בתגובות למטה מה הדבר הכי משוגע שאי פעם סיפרו לכם. בואו נתחיל את הסרטון המפחיד הזה! אני כבר מזהירה אתכם, מי שפחדן, שלא יראה את זה, כי אני בעצמי כשראיתי את הסרטונים האלה שקשקתי מפחד. אז אם אתם לא יודעים, אחד היוטיוברים הכי אהובים עליי מחול זה שיין דוסון, כאילו אני כל כך אוהבת אותו שאפילו קניתי את הספר שלו, ותראו איזה מושלם. מה זה אמור לעניין אתכם בדיוק? כי שיין דוסון עושה סרטונים של קונספירציות, שזה בעצם תיאוריות שאומרים על כל מיני אנשים, מפורסמים, סרטים מצוירים, כל מיני דברים. אז בעצם זה כל מיני דברים שאנשים חושבים, המציאו, מה עוד, איך אני אגדיר את זה? סוג של שמועה, יכול להיות שזה אמיתי, יכול להיות שזה לא. והיום אני אגיד לכם כמה מהדברים הכי משוגעים שהוא סיפר על מפורסמים שאני חולה עליהם, וכשאני שמעתי את זה ממנו, אני, תקשיבו, אני הייתי ככה, ככה רציני, אני כל כך פחדתי, וגם עכשיו שאני הולכת לספר לכם את זה, אני אימאלה. אני עכשיו הולכת להגיד לכם מה אני חושבת על הדברים האלה, האם אני חושבת שזה אמיתי או לא אמיתי, או שפשוט אני משתגעת ואין לי מושג. בוא נתחיל עם עליה. אחת התיאוריות ששיין אמר בסרטונים שלו זה שאברי לוין מתה. עכשיו, אני לא יודעת אם אתם יודעים את זה, אני גדלתי עליה. מאז שהייתי ילדה קטנה הייתי שומעת את השירים שלה, ובחיים לא חשבתי על דבר כזה. עכשיו, אתם אומרים, איך זה יכול להיות שהיא מתה אם היא עדיין חיה? אנחנו רואים אותה, היא שרה, היא קיימת. אז יש תיאוריה שאומרת שבאמת היא מתה, ויש תיאוריה שאומרת שהיא נעלמה. עכשיו, אתם עדיין לא מבינים איך היא נעלמה אם אנחנו עדיין רואים שהיא קיימת. בואו אני אסביר לכם מה שיין בעצם אמר. בתקופה של אבריל עוד היה שיער חום לפני שהיא צבעה לבלונדיני, אז סבא שלה נפטר, והיה לה ממש קשה לקבל את זה. היא באמת הייתה מרוסקת, ואני יכולה להבין אותה לגמרי. יש אומרים גם שאבריל בכלל אף פעם לא אהבה את הפרסום ואת התהילה, והיא לא יכלה להתמודד עם כל זה, ואז זאת הייתה התקופה שהיא התחילה להישבר. כמובן שחברת ההפקות שלה והאנשים שהיו אחראים עליה לא רצו לאבד אותה, לא רצו לאבד את כל ההייפ שיש סביבה, והחליטו להחליף אותה במישהי אחרת. הם לקחו מישהי שנראית כמעט ב-100% כמוה, אבל עדיין יש קצת שינויים, ולאותה בחורה שהחליפה את אבריל קוראים מליסה. עכשיו, שיין בסרטון שלו ממש מוכיח ונותן לנו הוכחות, כאילו אשכרה מראה לנו תמונות חותכות שבאמת זאת לא אבריל האמיתית וזאת מליסה, וזה פשוט מטורף. אני לא ידעתי איך להגיב לזה. הוא השמיע בסרטון שלו את הקול של אבריל פעם כשהיא הייתה עוד נערה, ואת הקול שלה היום, שזה פשוט קולות שונים לגמרי, אחד גבוה יותר והשני נמוך יותר. הוא הראה שהכתב שלהן נורא שונה, והדבר שהכי מצמרר זה הוא הראה שהפנים של אבריל השתנו פשוט ב-180 מעלות. זאת לא אותה אבריל. יש לה שינוי באף ובעיניים ובגבות ובפה ובלחיים ובהכל, זה פשוט לא נראה אי. התיאוריה הזאת נראית לי כל כך פסיכית, כאילו אני לא מסוגלת להאמין לזה. היה לי כזה טיפה של האמנתי לאיזה כמה שניות, ואני לא אשקר לכם, עדיין יש רגעים שאני כן מאמינה לזה. יכול להיות שבאמת זאת לא אבריל וזאת המחליפה של המליסה, אבל אין לי מושג. אני עדיין רוצה להאמין שזאת אבריל, כי אני כל כך אוהבת אותה, וגם כשהייתי קטנה אני לא רוצה שזה יהרוס לי את הילדות. אני פשוט מאמינה שהיא גדלה עם השנים, כי מן הסתם היא נמצאת מלא זמן בתעשייה, היא התבגרה, היא עשתה כנראה ניתוחים פלסטיים, שזה נראה לי הכי ברור מאליו שהיא עשתה ניתוחים. כי מה לעשות, אני גם שונה מאיך שנראיתי בגיל 15-16 לאיך שאני נראית היום. נכון, אני לא שונה ברמה דרסטית, אבל עדיין פשוט נראה לי מוזר מדי לחשוב על דבר כזה. אולי בגלל שהיא הייתה צעירה יותר אז הקול שלה היה אחרת, והפנים שלה היא בטח הייתה אצל מנתח פלסטי. בקיצור, אם אני מאמינה לתיאוריה הזאת או לא, לא, ואני מאוד מקווה שאני צודקת. אוקיי, אז התיאוריה הבאה קשורה ללהקה שאני נורא נורא אהבתי, ואני כל כך מצטערת שהם התפרקו כי אני הייתי שרופה עליהם, וזה One Direction. אז התיאוריה הזאת אומרת שלואי והארי היו ביחד. אפילו שכולם יודעים שללואי הייתה חברה, והארי גם יצא עם כל מיני מפורסמות,
כאילו לפחות היו שמועות שהוא יצא איתן. המעריצים של One Direction אהבו תמיד להצמיד את לואי וארי ביחד, והיה להם כזה צירוף מילים של לארי. האם לארי אמיתי או לא אמיתי? וואלה, שיין נתן הוכחות שדי אמינות. אז אם אתם לא יודעים, הארי ולואי גרו ביחד, הם היחידים מכל הלהקה שגרו ביחד אם אני לא טועה, ושיין פשוט בסרטון שלו הראה תמונות שהם ביחד, כאילו רואים שהם מאוהבים, רואים את הכימיה ביניהם, את האינטראקציה, יש גם סרטונים, אי אפשר שלא להאמין לזה שהם לא היו ביחד. ואת האמת, אני חושבת שזה הדבר הכי רומנטי בעולם, כאילו אם הם באמת היו ביחד, אז זה ממש מרגש אותי, כי אני אוהבת אותם. יש גם סרטון שרואים את נייל ושומעים אותם, את שניהם, את הארי ולואי ברקע, מדברים ביניהם ואומרים לעצמם, כאילו אחד לשני, כל מיני מילות אהבה גסות כאלה. הייתה גם תקופה שהם לא גרו ביחד, והארי בטעות הדליף לתקשורת שהם כן גרים ביחד, שזה היה כזה סוג של פליטת פה, אני לא יודעת למה הם רצו להסתיר את זה. הייתה גם פעם אחת שלואי אמר שהוא פעם ראשונה מבשל לדייט רומנטי, ואז הארי העלה תמונה של לואי מבשל, אז כנראה שהוא בישל את זה לא, כאילו בישל לדייט הרומנטי שלהם. שיין גם הראה מלא קטעים שהם עשו את הסימן הזה, כאילו מלא סרטונים ותמונות, שמי שלא יודע זה אומר אהבה מתוקה, ואם תשימו לב, הארי ולואי פשוט מראים את זה כל הזמן, הם עושים את זה כל הזמן אחד לשני ככה, כאילו שימו לב, יש את זה בכל כך הרבה מקומות, וזה אומר אהבה מתוקה, אז מעניין. הארי גם אמר שהוא לא אוהב למגדר דברים, והוא תומך בקהילה הגאה, ופעם אחת גם באחת ההופעות אז הם כאילו היו עם הדגל של מצעד הגאווה. כמו שאתם יודעים, אני בעצמי תומכת בקהילה הגאה, יש לי המון חברים שהם בקהילה, וכן, האם הם באמת היו ביחד או לא? אני לא יודעת. אני רוצה להאמין שכן, כי אני חושבת שזה כזה מתוק, ואני כן חושבת שהם מתאימים. וואו, כאילו מעניין אותי, אם הם היו ביחד, למה הם הסתירו את זה? אולי כדי לשמור על השם של הלהקה, שכזה להקת, לא יודעת מה, גברים, לא יודעת, אולי הם פחדו מאיך שזה יכול לצאת כלפי חוץ, אין לי מושג. התיאוריה האחרונה שלנו להיום זו תיאוריה לגבי מישהי שגם עליה גדלתי וגם היא אהבת חיי, הייתי גם בהופעה שלה, אני מאוהבת בה, וזאת לא אחרת מאשר בריטני ספירס. אז יש תיאוריה שאומרת שבתקופה שבריטני השתגעה וגילחה את הראש שלה, היא הוציאה אלבום שנקרא בלקאוט. והתיאוריה הזאת אומרת שאחת מזמרות הליווי שלה, שנקראת מאיה, שרה את כל האלבום הזה. היא בעצם שרה את כל השירים שהיו באלבום הזה, שזה מטורף, כאילו, איך זה יכול להיות? זה הקול של בריטני, אז איך זה יכול להיות שזאת מאיה? הזמרת ליווי הזאת, יש לה קול בדיוק כמו של בריטני, כאילו, אחד לאחד. בעצם אומרים שמאיה ממש טובה בלחקות קולות של אנשים, ואפילו שיין הראה הוכחה שבאחד העיתונים, אבא של מאיה הודה שמאיה שרה את כל השירים של בריטני באלבום של בלקאוט. זה גם, מי שלא יודע, בזמנו זה היה אלבום מאוד מצליח. עכשיו, זה שאבא שלה הודה שבאמת מאיה שרה את האלבום, זה כבר כאילו אומר לנו, היי, זה נכון, אבל יכול להיות שהוא שיקר? התיאוריה הזאת ממשיכה להשתגע, ומה שהם אומרים, שעד היום מאיה שרה את השירים של בריטני במקומה, ובריטני רק עושה ליפסינג. אפילו שיין השמיע דמו, שמי שלא יודע מה זה דמו, זה בעצם לפני שהשיר יוצא על ידי הזמרת המקורית, האמיתית, אז משמיעים את זה על פי מישהי אחרת, כאילו זמרת אחרת, כדי לראות אם השיר הזה טוב, איך הוא ישתלב. אז שיין השמיע דמו שבעצם מאיה שרה אותו, והשמיעו אותו לבריטני, כדי שתראה איך השיר הזה נשמע, כדי שהיא תוכל לשיר אותו בעצמה. הדמו הזה בעצם הודלף ממה שהבנתי, והדמו הזה שמאיה שרה אותו נשמע בדיוק כמו בריטני, כאילו אחד לאחד. התיאוריה הזאת אומרת שמאז שבריטני שמעה את הדמו של מאיה, אז היא אמרה וואו, זה נשמע בדיוק כמוני, כאילו שתמשיך לשיר במקומי, למה לא? כאילו התיאוריה הזאת אומרת שלבריטני לא היה כוח לשיר יותר, שזה נשמע לי כל כך לא נכון ועזוי, כי אם יש לבריטני כוח לעלות על הבמה ולהופיע ולרקוד ו...
ואני הייתי בהופעה שלה, אני שמעתי שהיא באמת שרה, כאילו שמעתי גם את המיקרופון וגם את הפלייבק ושמעו במיקרופון שהיא שרה, אז זה לא הגיוני, אני לא מצליחה להאמין לזה, כאילו אני אומרת רק את האלבום של בלקאוט מאיה שרה, כאילו או שהיא שרה רק את הדמו שלה. אני חושבת שאולי רק בתקופה שבריטני השתגעה, כמו שכולם אומרים, אז מאיה החליפה אותה רק לאלבום של בלקאוט, אבל אני לא חושבת שמאיה החליפה אותה לגמרי, אני חושבת שבריטני שרה את כל השירים שלה, וזה פשוט נשמע לי הזוי ברמות שבריטני לא שרה, שפשוט היא עושה ליפסינג. תכתבו לי גם בתגובות למטה לאיזה תיאוריה האמנתם ולאיזה לא. טוב, אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, ואני כבר צרודה.